שלום וברכה מוריי ורבותיי, אתם יודעים שתחת החופה חותם החתן לכלה על כתובה. בכתובה הוא מתחייב לה שאם חלילה וחס הוא יגרש אותה, הוא ישלם לה סכום עתק, כל אחד לפי כוחו, לפי יכולותיו ולפי מה שמכניסה הכלה לבית בתחילת חיי הנישואין. רבותינו מלמדים אותנו שאסור לשהות עם אישה באותו בית ללא כתובה, והם מסבירים זאת בעקבות כך שכאשר האדם נמצא באותו בית עם האישה ואין כתובה שמפריעה לו לגרש אותה, האישה חיה בחשש ובפחד שאולי בעלה יחטוף עליה חריזה ויאמר לה, חזרי לבית הורייך, אין לי שום סיבה להשאיר אותך כאן בבית. כביכול הכתובה נועדה להיות איזשהו קיר שמונע מהבעל לעשות זאת. בימינו לא מתייחסים לזה בכזו חומרה מסיבה אחת בלבד. אוי לו לאותו אדם שמשאיר את אשתו בבית ומנהל איתה חיים משותפים אך ורק בגלל שהוא חושש לשלם את הכתובה. אהבה אמיתית איננה מאוימת על ידי סכום של כסף שעומד בתת המודע של הבעל ואומר לו, שמור על כבודה של אשתך, כי אם לא תיאלץ לשלם ממון. בדיוק כפי שלא מחזיקים אישה בשביל כסף ולא מחזיקים בעל בשביל הפסדים, לא עושים שום צעד בחיים בגלל שחוששים שמשהו צדדי מסוים ינקום בנו ויגרום לנו לרעה. לדוגמה, אם אתה בוחר בדרך חיים בגלל שיש בה יותר כסף, הרי שכבר התחלת להפסיד את ההחלטה הנכונה לדרך החיים שלך. דרך חיים בוחרים לפי אמות של אמת ושקר, נכון ולא נכון, טוב ורע, ולא לפי היכן מסתתר התקציב. באותה מידה, אפילו מקום העבודה האישי שלך, אם הוא מקום שאתה לא נהנה בו, אם יש בו חברה רעה, אם יש בו דברים שגורמים לך תחושה רעה, אל תישאר באותו מקום. קום ותחפש מקום אחר. לכולנו נחמד לחיות באזור הנוחות שלנו, להישאר באותה סביבה, להסתכל בעיניים לכל החברים ולומר, כיף לי איתכם, גם אם בתוך תוכנו חלילה אנחנו סובלים. לא זו הדרך הנכונה והאמיתית. עוצרים, חותכים את מהלך החיים ופותחים בדרך חדשה. שם טוב לנו, לא בגלל כתובה שמעיקה עלינו, אלא בגלל שבאמת זהו המקום הנכון והטוב בשבילנו. ברוכים תהיו.